Let's go Pats baby! אלפי אוהדים כבר הגיעו לאטלנטה, עשרות מיליונים אחרים מתמקמים על הספה מול הטלוויזיה, הסופרבול בפתח. ובשטח הכל מוכן, כולל סידורי ביטחון קפדניים במיוחד, ואיסור טיסה מעל האזור. So Super Bowl Sunday, if we're in here, we're looking at live feeds on each of these monitors from different aircraft in the sky. We consider this Super Bowl to be a national security special event. This is a SEER 1 level 1 event. ועוד לפני שהתחיל המשחק, השערוריה כבר כאן, והיא לא נוגעת לספורט, אלא למופע הבידור שבמחצית. השנה היה קשה יותר לגייס אומנים למופע המבוקש. ריאנה סירבה, כך גם כמה אחרים. הסיבה לסירוב, האומנים מבקשים להזדהות עם קולין קפרנק, השחקן שהעז לכרוע ברך בזמן ההמנון, במחאה על יחס המשטרה לשחורים. There are a lot of things that are going on that are unjust, people aren't being held accountable for, and that's something that needs to change. מאז פתח במחאה, קפרניק, אחד השחקנים המוכשרים בליגה, מובטל. אף קבוצה לא רוצה להעסיק אותו. הסערה פילגה את אמריקה ואפילו הנשיא בחר להתערב נגד השחקנים קוראי הברך. Frankly, the NFL should have suspended him for one game, and he would have never done it again. מי בכל זאת הסכים להיות על הבמה הלילה? להקת מרון 5 תהיה המופע המרכזי. We expected it. We'd like to move on from it. And like I said earlier, speak through the music. המחאה בינתיים נמשכת. עשרות אלפים חתמו על עצומה, הקוראת ללהקה שלו להופיע. We're going to keep doing what we're doing, hopefully without becoming politicians, to make people understand we got you. האם חברי הלהקה יכירו מעל הבמה במחאת השחקנים השחורים? זה מה שצופים רבים יבקשו לראות הלילה. הסערה סביב מופע האמצע כמעט השכיחה את האטרקציה המרכזית של המשחק, פרסומות הטלוויזיה. כל חצי דקה עולה מיליונים, אבל תגיע כמעט לכל בית באמריקה, ולכן המפרסמים, כמו בכל שנה, משקיעים. Ordering dog food. Ordering dog food. You can bark all you want, I'm not paying for any more dog food. חלק מנסים להצחיק, כמה בוחרים באומנים מפורסמים, יש את אלה שמנסים לרגש. Hi, my name is Owen, and I'm 9 and a half years old. וכמובן, חוץ מהפרסומות ומופע הבידור, יש גם את המשחק עצמו. הניו אינגלנד פטריוטס שוב שם, הפעם מול הלוס אנג'לס ראמס, לפנות בוקר לפי שעון ישראל באצטדיון באטלנטה, ובכל בית באמריקה. נתן גוטמן, וושינגטון.